שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-18 לאפריל 2016. יום שני עם ירח בבתולה, ירח שהוא קצת יותר ביקורתי, קצת עם טעמים עודנים מדי, לא מדי, אבל טעמים מסוגננים ככה טוב טוב. ירח שמדבר גם על הקשר שלנו לנתינה ולבריאות, והירח הזה היום צמוד ליופיטר. בעצם זה זמן שהאופקים הרגשיים שלנו מתרחבים, זמן שבו אנחנו יכולים להרגיש אופטימיים מהרגיל, שאנחנו יכולים להרגיש שהחיים שופעים וטובים, זה זמן שאנחנו יכולים להרגיש שיש סביבנו שפע של חוויות שאנחנו יכולים ללמוד מהן ולגדול מהן. זה זמן שבו האמת שלנו בחיים היא חשובה במיוחד, והריכוז שלנו בתוך המקום הזה שקוראים לו אינטואיציה הוא חזק במיוחד. יש גם אספקטים אחרים לירח היום. יש מרובע לשבתאי שמדבר על זה שאנחנו יכולים להרגיש חוסר תמיכה מצד הסביבה. אנחנו צריכים לשים לב לאחראויות שלנו ולקחת אותם ולמצוא אותם לכתפינו כפי שצריך. יש משולש לפלוטו שעוזר לנו לעשות בדיוק את זה. אנחנו מוצאים את העוצמה הפנימית שלנו בתוך עצמנו. טיפה יותר מאוחר, בשעה 2 בצהריים, יש משולש גדול בין וסטה מרקורי בצמידות, ירח יופיטר בצמידות ופלוטו. זה זמן שבו אנחנו גדלים, זה זמן שבו אנחנו מתהווים, זה זמן שבו אנחנו מתפתחים, זה זמן שבו אנחנו מבינים את עצמנו יותר טוב והופכים להיות יותר נחושים בהליכה שלנו אחר האמת שלנו. משעה 3:30 בצהריים הירח הופך להיות שחור, אבל הוא עדיין עושה 150 לאורנוס על היג'יה והראש בשעה 7 בערב. זה זמן של התכנסות פנימה, זה זמן של המון אינטואיציה כפי שאמרתי לכם, וזה זמן של התגלות להמשך הדרך. נושאים בריאותיים יכולים להיות היום על הפרק בגלל הצמידות להיג'יה, שגם ככה נמצאת על ראש הדרקון. ונוס בתלה במשולש לשבתאי, זמן שבו מערכות היחסים שלנו מתבגרות, מתייצבות ומתמצקות, וגם עוברות איזשהו סוג של בחינה. אם יש דברים שהם לא מחזיקים מים בתוך מערכות היחסים שלנו, מן הסתם הם יעלו על הפרק עכשיו כדי שמערכת היחסים תוכל להתחזק ולהתמצק, וזהו, ומרס כבר ברטרו. אבל היום מצטרף אליו עוד כוכב. האוקטבה הגבוהה שלו, פלוטו, נכנס היום גם לרטרו. פלוטו אחראי על המיניות שלנו, על כל מה שיש לנו מתחת לפני השטח, תת המודע שלנו, הדברים שאנחנו מסתירים בפנים, כל מה שנסתר מן העין, הרבה המיניים שלנו לכוח בחיים ומחזוריות של הרס ובנייה מחדש. גם הכוכב שאחראי על כל הנושאים האלה נכנס לתנועה אחורנית ויתרום מהפלפל שלו לכל הכוכבים שכבר נמצאים בתנועה אחורה בשמיים. גם המקומות האלה של מיניות, של פסיכולוגיה, של בכלל מחזוריות של בניית כוח ועזיבה של כוח, בניית כוח ועזיבה של כוח, גם המחזור הזה כרגע פועל באופן שונה. תודה שהקשבתם, אנחנו נתראה מחר. בינתיים, אנחנו כבר מתקרבים אל הפסח, קנו לי, אחל לכם כבר חג שמח, אני אחל לכם עוד כמה פעמים בימים הקרובים, שיהיה לנו יום חיובי, בועז פיילר, להתראות.